בסרטון זה יוסבר כיצד ליצור פעולה חדשה לצורך דיווח עליה במערכת. ניתן ליצור פעולה לכל עבודה מתבצעת בשטח. בנוסף, ניתן לבחור אילו קטגוריות רלוונטיות להצגה לאותה פעולה בשלב הדיווח. ייכנס למודול תיק הכלל. לחץ על פעולות. לחץ על הפלוס לצורך הוספת פעולה. שים לב, ישנם שדות שהם שדות חובה וישנם שדות אופציונליים במידת הצורך. אז אין את שם הפעולה. שייך את הפעולה לקטגוריה. שים לב שהקטגוריות קבועות מראש. אז אין שיטת חישוב למיכון. לפי דונם מחושב לפי מחיר מחירון של הפעולה שמכיל את עלות הכלי, הטרקטור והעובד. שעתי, הפעולה מתומחרת לפי מחירון של שעת מנוע של הטרקטור והכלי ושעת עבודה לעובד. במידה ועלויות לא רלוונטיות עבורך, לא משנה באיזה אופציה תבחר. כעת ישנן שתי אופציות להמשך תהליך הזנת הפעולה. אופציה ראשונה, לחיצה על לחצן התקן לצורך סיום עריכת הפעולה ואישורה. האופציה הנוספת, לעבור לכרטיסיות הבאות. שימו לב, ניתן לתמחר את המחירון לפעולה. ראו בסרטון נפרד של עדכון מחירון בתנאי שהפעולה מוגדרת לפי דונם. בנוסף, ניתן לעבור לכרטיסיות בדיווח מקיף ולסמן את הכרטיסיות שאתם לא רוצים שיופיעו בשלב הדיווח המקיף עבור אותה פעולה. לסיום, לחצו על לחצן עדכן לאישור הפעולה.